ויש לנו גם תקדים מלפני קרוב ל-200 שנה. בשנת תקוף צדיק א', 189 שנה, יש מכתב של רבי עקיבא איגר, בקשר למגפה של חולרה, שהייתה אז, והוא כותב ככה, זה לא טוב לאסוף הרבה אנשים במקום אחד, נכון להתפלל כיתות כיתות, בכל פעם במתי מעט, בערך 15 אנשים, ויתחילו לאור הבוקר, ואחרי קט אחת, השנייה, השלישית, הרביעית. בלחוס שלא יתחקו אנשים יותר מהסך הנזכר ליל, לבוא לבית כנסת, אפשר על ידי עמידת שוטר, שוטר, גוי, שיביאו שוטר גוי, שיעמוד בדלת של הבית כנסת, ולא ייתן לאנשים אחרים להיכנס, כותב רב קיבגר, עד שתגמור הקבוצה הראשונה. זאת אומרת, רב קיבגר הקפיד על זה מאוד, וכאן תיקן תפילה, איך לומר, לומר בבוקר ובערב אחר פרשת התמיד, נוצר פרשת הקטורת, ולהזכיר בתוכו גם המלך ירום עודו, וזרעו, ושריו וכל שורני ארצו, אתם שומעים? לא רק להתפלל על היהודים, אבל גם על כל הגויים באותה מדינה, וגם על המלך, והוא אומר שיודיעו למלך שהוא ציווה את זה, המלכות, וגם באבירת התהילים להתפלל גם על המלך ירום עודו. ואחר כך הוא קיבל מכתב הוקרה מהקיסר על זה שהוא זכר אותו ואמר ליהודים להתפלל עליו וכדומה. אז אם כן, זה פן אחד של הדבר. ואנחנו צריכים להזכיר ונתלה את זה מכתב שכתב היום שר התורה. שר התורה. בול בלילה, זה תאריך של היום. כבזיים באדר. רב חיים קניבסקי יאריך ימי ושנים. והוא כותב, אמרינם ביבמות, דף סמר ג' עמוד ראשון, אין פורענות באה לעולם אלא בשביל ישראל. והנה בשנה האחרונה היה הרבה ביטול תורה בעוונותינו הרבים, הוא מתכוון לכל מערכות הבחירות שהיו, ולכן על כל אחד ואחד להתחזק בכל כוחו להשתדל להרבות בלימוד תורה, ובכוחה להגן ולהציל מכל מרים בישין כדית הסוטה כף א' ומוד א'. והקדוש ברוך הוא יעזין לשבתנו ויאמר לצרתנו די. וישלח רפואה שלמה במהרה לכל חולי עמך ישראל. ואב הרחמים יאמר למלאך המשחית די במהרה. חיים קניבסקי. אם כן, אנחנו נוקטים ותפילה וצדקה ותשובה, מעבירים רוע הגזירה. אנחנו צריכים לעשות את ההשתדלות.